בא אליו עכשיו קרמר. כדור יפה. אבי כהן מכין עם מלמיליאן מול השער. והכדור! בפנים. אורי מלמיליאן. דקה רביעית של המחצית השנייה. בית"ר ירושלים משווה. עכשיו אלטמן יכול לבקות את ההגנה שלו. איזה שברון קרה לה. קבל משוויג. שור שוויג. עכשיו לאבי כהן יפה. וכהן בועט. וכדור בפנים. אבי כהן. 2-1 לבית"ר. דקה 29 של המחצית השנייה. אלטמן רק ליטף את הכדור בדרכו פנימה. לא יותר. איזה מהפך במשחק. ושוב נרגעים קצת עכשיו של בית"ר. עוד סיגריה אחת של קשטן. במרכז התמונה הזה הוא עובדיה צבי. מה אומר השעון שלו? תחילתה של הדקה 47 למחצית השנייה. צבי מציץ בשעון. הכדור יהיה של חיפה לעוד התקפה, האם יספיק הזמן. הכדור של עופר מזרחי. עובר את מלמיליאן. בורח משוורץ. מנסה לעשות את זה לבד. עדיין מזרחי. מזרחי בועט. איזה שער! עופר מזרחי. לא יאומן כי יסופר. בכל אצטדיון, בכל שפה, מול כל קהל. 2-2. 2-2, עופר מזרחי מביא את שתי הקבוצות להערכה. דייגו ארמנדו מרדונה עשה את זה לאנגליה. עופר מזרחי עשה את זה לירושלים. שער מדהים. כשלא הולך במשחק קבוצתי, זה הולך לבד. מקו האמצע. מלמיליאן עוזב אותו. למה? עכשיו בא גם שוורץ. רואה מספר 12 ונעצר. והאוטובוס הזה ממשיך לדהור קדימה, מניף את רגל שמאל ונותן למכבי חיפה תקווה. איזה שער גרנדיוזי. 2-2 כאן ברמת גן, והכל מתחיל מההתחלה. מצטרף עכשיו שוורץ. הצליח בקושי להעביר עכשיו שוורץ, לא זה היה אזולאי שטעה שם, מקבל בחזרה ממלמיליאן עכשיו. הולך קדימה טוב את אבי כהן. אלטמן יוצא. איזה גל שער. אבי כהן. 3-2. שער שני לאבי כהן. חנן אזולאי מוסר לו את הכדור המצוין הזה. כהן בורח מהשמירה של קרמר ומקפיץ את הכדור כמו גדול. שער יוצא מן הכלל של אבי כהן. ושוב בית"ר ירושלים ביתרון של שער. מסירה טובה למזרחי. צריך לעבור עד כאן. ועוד מהלך אחד. עכשיו צעד אחד ארוך מדי. והכדור בפנים. ראובן עטר. 3-3. בוני גינזבורג סופג שער משונה משהו, אבל שער לכל דבר. למעלה מ-35,000 איש על הרגליים, כולם עומדים כאן. ארמלי בביתה השלישית לחיפה. ובוני יוצר. בוני יוצר את הביתה של ארמלי, שכאילו נתן לו להבין בתנועת הגוף שלו, בתנוחת הגוף, להיכן הוא בועט. חלק מהמשחק, ההחטאות.
בעיטה רביעית לבית"ר ירושלים. רולנטמן. הכדור בפנים. עוד כדור אחד חסר לבית"ר ירושלים, עוד כדור עונשין אחד מפריד בינה לבין גביע המדינה. זינוק טוב של אנטמן, אבל קצת מאוחר. לבית"ר יש כמובן יתרון עצום. העניין ברגליה. לא צריך לחכות לעוד החטאה אחת, צריך פשוט לכבוש. קלינגר עכשיו. מחטיא. זהו זה. זהו, המשחק הסתיים בגביע המדינה לשנת 88-89 מקבוצת בית"ר ירושלים. שתי החטאות מן הנקודה, זי ארמלי וניר קלינגר. 4 שערים מן הנקודה לבית"ר ירושלים. מעניקים לה את הגביע. ועכשיו עולים שחקני בית"ר ירושלים ובראשם אורי מלמיליאן לקבל את הגביע. גביע קטן אבל כל כך יקר. גביע המדינה בכדורגל בפעם החמישית לבית"ר ירושלים. המדליות של הזהב. כל האלפים שעשו דרך מירושלים לשפלה יחזרו אל היובש הירושלמי, אל הקרירות של ההרים, עם שמחה גדולה בלב. עד כאן התוכנית שלנו לערב, אנחנו מקווים שנהנה.